אדם בא לשלם אחרי 120, מביאים לו גילת ספר. מי זה? או, הנה. מי זה? אברהם עליה. או, בוא נראה. מה היא כתב שם? וימצא כתוב. מה מוצאים? מה שאתה החלטת שיכתבו. מה שאתה עשית זה מה שיכתב. גנבת, יכתבו גנב. לא הנחת תפילין, יכתבו לא גלו, הניח תפילין. לא שמרת שבת, יכתבו חילל שבת. לא. יודעים איזה פדיחות? אומרים בספרים, כתוב שאחרי מותו של האדם, כשהוא מביא את כל המתים, שמאז של בריאת העולם, עד אותו זמן, כמה זה? אין סוף, אה? ולפני כולם קוראים את הספר שם. וזה פדיחות? ומראים את כל המעשים הכי טובים שעשית, ובר מינן להפך, הכי מגונים. במצלמה הכי ברורה שיכולה להיות. זה לא HDA, זה HDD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 D
חשבת בלב. לא רק מה דיברת, יש תרגום גם מה הלב שלך חשב. הנה, באתי במגילת ספר כתוב עליי, בותיי, זה, מה יכתבו עליך? מה יקראו שם? כל לילה חתמת. זה החתימה שלך, זה לא מישהו אחר, אתה לא יכול להכחיש, הכל כתוב, הנה החתימה שלך, כל לילה, חתימה, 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 חתימה. זה הספר שלך. איך אתה הולך לראות את הספר הזה, אח שלי?